שען שבניסוי. האם גופרית דו-חמצנית מהשען תעשייתי יכולה להפוך את הגשם לחומצי? ואיך נגלה אם הוא מזיק לצמחים? העולם שמסביבנו הוא עולם טבעי. אך אנו חיים בעולם מלאכותי, מעשה ידי אדם. כיצד בונים עולם מלאכותי מתוך החומרים הנמצאים בטבע? יש חומרים כמו אבן שאפשר להשתמש בהם ישירות כפי שמוצאים אותם בטבע. חומר גלם כגון עץ צריך לעבור עיבוד לפני שיהיה אפשר לייצר ממנו רהיטים. את החימר צריך לאבד יותר מעץ. כדי להכין כד חרס, תחילה יש לעצב את הצורה הרצויה. ואחר כך לחמם אותו בטמפרטורות גבוהות. פחם הוא חומר גלם. מה אפשר לייצר מפחם? אחד הדברים שאפשר להפיק ממנו הוא חומר צבע. מה אפשר לעשות בו? מהו חומר הגלם לייצור פלסטיק? חומרים פלסטיים רבים עשויים נפט גולמי. בוקסיט הוא חומר הגלם לייצור אלומיניום. שימו לב כמה אנרגיה מושקעת בתהליך הייצור של ברגים מנחושת. נוסף על העלות הגבוהה של האנרגיה המושקעת, קריאת חומרי הגלם גורמת גם לנזקים סביבתיים קשים. זהו צילום אווירי של פני הקרקע מגובה של 12 קילומטרים. בצד ימין רואים עיר, אך אזור זה, הנראה פגוע ומזוהם, הוא מכרה ברזל. האם אפשר להמשיך בכרייה עד אין קץ, או שאוצרות הטבע של כדור הארץ מוגבלים? כיצד אנו משתמשים במשאבי הטבע? האם יש סכנה שהם יחלו? שואבים נפט מבטן האדמה בבארות נפט. למה משמש נפט? נפט
נפט ופחם הם משאבים מתכלים. אי אפשר למחזר אותם. אם רוצים להשיג עוד נפט ופחם, צריך להמשיך להפיקם מתוך כדור הארץ. אך אי אפשר להמשיך כך עד אין קץ. אנו חיים על חללית. חללית ששמה כדור הארץ. כל חומרי הגלם העומדים לרשותנו הם אלה הנמצאים על פני כדור הארץ, בקרום שהוא אזור דק יחסי. אי אפשר להגיע אל החומרים הנמצאים קרוב למרכז כדור הארץ. לו הייתם חיים על פני קליפה של בצל, האם לא הייתם שומרים עליה מכל משמר? מאיזה חומר גלם עושים עיתון? תחילה קורטים עצים. מכל עץ אפשר להפיק רק 400 עיתונים בערך. משקיעים הרבה אנרגיה בחריטת הענפים. מהגזעים מכינים עיסת נייר. ומן העיסה מפיקים את הנייר עצמו. באילו חומרים נוספים משתמשים לפני שהעיתון מגיע לידיכם? בבריטניה מדי יום ביומו יוצאים לאור 22 מיליון עיתונים. צאו וחישבו בכמה עצים מדובר. 55,000 עצים בכל יום. וכמה בישראל? ומה גורלו של עיתון מאתמול? משפחה ממוצעת זורקת לאשפה יותר מ-4 קילוגרמים נייר בכל שבוע. האם אפשר למנוע בזבוז שכזה? מה אפשר להציל מערימת האשפה? ובכלל, מדוע משליחים כל כך הרבה אשפה? דברים רבים מושלחים לאשפה בגלל החלודה. כאשר מכונית מחלידה מאוד, לא כדאי להשתמש בה עוד. מה גורם לחלודה? וכיצד אפשר למנוע אותה? עקבו אחרי הניסוי. מייבשים היטב את המחבת ומורחים אותה בשכבה דקה של שמן. את המחבת השנייה רק מייבשים. מה יקרה לדעתכם אחרי כמה ימים? ומה יקרה למחבת רטובה שטופלה באותה צורה? מדוע שמים את המחבתות בתוך שקיות פלסטיק? מדענים צעירים אלה מנסים לגלות מדוע מחלידה שרשרת האופניים.
הם מחלקים אותה לקטעים קטנים יותר, ואז משייפים את ציפוי הלקה רק מצד אחד, בעזרת נייר זכוכית. לשם מה עושים זאת? ומדוע משייפים רק צד אחד? שמים קטע אחד של השרשרת בתוך מי מלח. את השני בתוך מים חומציים. ושלישי במים רגילים. קטע נוסף נשאר יבש. לשם מה אוטמים את הכלים? מה יקרה לדעתכם בעוד יום או יומיים? איזו מחוות תחליד? מחוות זו הייתה מוגנת על ידי שכבת השמן. גם המחוות היבשה לא החלידה. אך מה אפשר ללמוד ממחוות זו? קטע השרשרת שהיה במים החליד מעט, וזה שהיה במי מלח ניזוק יותר. מים חומציים גרמו חלודה רבה. קטע השרשרת שהיה יבש לא החליד כלל. אם כך, כיצד אפשר למנוע חלודה? באילו עוד דרכים אפשר להאריך את חייהם של חפצים שונים? כיצד אפשר להרחיב את השימוש במשאבים ההולכים ומתקלים? כדאי גם להתבונן במה שנזרק להשפעה. לא כל מה שנמצא שם הוא חסר ערך. מה שאדם אחד זורק יכול להיות בעל ערך לאדם אחר. מתברר שלא רק שחפים נהנים מערימת ההשפעה. האם אפשר לחסוך כסף ואנרגיה באמצעות מחזור, שימוש חוזר בחומרים, במקום ניצול חומרי גלם חדשים? זהו בוקסיט אוסטרלי, חומר הגלם להפקת אלומיניום. בשלב ראשון קוראים אותו מתוך האדמה, אחר כך מעבירים אותו למפעל כימי. שם מפרידים בין הבוקסית לבין חומרים אחרים. בשלב הבא מעבירים בבוקסית זרם חשמלי ומקבלים אלומיניום מותח. הרבה כסף ואנרגיה מושקעים בתהליך הפיכתו של הבוקסית לאלומיניום. מה דעתכם על מחזור אלומיניום? אפשר לאסוף פחיות משומשות, מכסים של מוצרי חלב וחפצי אלומיניום אחרים. כיצד זה היה חוסך אנרגיה? אין צורך לכרות בוקסית? לא צריך לעמול בטיהור חומרי הגלם?
כמעט אין הוצאות לתחבורה או לחשמל. כל שצריך לעשות הוא לטחון את החומר או להתיך אותו. האם זה משנה שהאלומיניום הממוחזר אינו טהור כמו האלומיניום שהופק מבוקסית? אילו עוד חומרים אפשר למחזר? הנה סוחר בחפצים משומשים. הוא מתפרנס ממחזור דברים, כמו בגדים למשל. נראה מה אפשר לעשות בבגדים ישנים. תחילה ממיינים אותם. בגדים שעדיין טובים לשימוש נשלחים לנזקקים. את שאר הבגדים ממיינים לפי סוג הבד. בעזרת מכונות מיוחדות מייצרים מהם משטחי לבד. איזה שימוש הייתם עושים במשטחים כגון אלה? ומה בדבר מכוניות חלודות שאינן קשירות לנסיעה? כדאי להוציא מהן כל מה שעדיין שימושי. במכונית יש חומרים מסוגים שונים, וכדאי למיין אותם. מכונה זו חותכת את המכוניות לחתיכות קטנות, ואחר כך ממיינת את החתיכות לפלדה, מתכות אחרות, והשאר להשפעה. לו היה ברשותכם מגרש גרוטאות, מה הייתם עושים במצבורי החומרים השונים? נחזור להשפעה הביתית. האם באמת צריך לזרוק כל כך הרבה? במה עוד אפשר לעשות שימוש חוזר?
אילו סוגי חומרים אפשר למחזיר, ומדוע בכלל כדאי להשקיע במחזור?